המערה הצידונית, מאה שלישית בלי הספירה, היא אותה החיה ששומר קרברוס, ששומר... כמו הארי פוטר אומר, זה לא. אז כאן הוא שומר על עמיתים, על עולם השאול. ידוע שהם גם גמרו עם מטבע. הם גמרו עם מטבע ללשון, כדי שהמטבע הזה תשמש להם את הכניסה. חופרים על השאול. כמה יפה. עכשיו הציורים שאנחנו רואים כאן, שזה ציורי חיות מדהימים. של הנקבר, ראש המשפחה, שהוא היה במקרה גם ראש הקהילה הצידונית במערה.